שלום וברוכים הבאים להסכת שלנו השבועי, נפגשים בעשרת ואנחנו כבר מריחים את ריחות הפסח בכל בית, אני מניח כבר אה, מנקים, שוטפים, נפטרים מהחמץ ואנחנו רוצים להתכונן לפסח ולקשר שלו כמובן לעשרת הדיברות. לכאורה, יציאת מצרים, מתן תורה, שני דברים נפרדים, ויש לנו גם אפילו שני חגים פסח בשביל יציאת מצרים, שבועות למתן תורה, לקבלת עשרת הדיברות. אבל מעניין שבכל זאת, זה לא רק קשור, אלא ממש מחובר אחד לשני, הנושאים האלה. שלום הרב, שלום שוורץ. שלום יקיר, מה שלומך? ברוך השם. אז בואו נצעד ישר פנימה. ונעיין בתהליך הזה של יציאה ממצרים. היינו משפחה קטנה שנכנסה למצרים, ומשם הוא יוצא לאיזשהו תהליך של גאולה. אחרי שעבר איסורים לא קטנים, אז ודאי שאפשר היה לחבר את כל היציאה הזאת לדיבר הראשון, שמזכיר את יציאת מצרים, אנוכי השם אלוקיך אשר הצליחה מאת מצרים מבית עבדים. אבל למה בעצם אנחנו כל הזמן צריכים לחזור למצרים? בדיברות ובהרבה מאוד מצוות שמזכירים כל הזמן את יציאת מצרים. למה להתחבר לשם כל הזמן? שאלה שהייתה תמיד איתי בהתחלת הדרך שלי ביהדות, אנחנו רואים כל האזכורים של יציאת מצרים, זה זה יציאת מצרים, זה זה יציאת מצרים בתפילות, בחגים, ושאלתי את עצמי, למה לא כתוב זכר למעמד הר סיני? אם ש... היו שואלים אותי, הייתי אומר, זה התחלת כל המצוות האלה, זה, זה התחלת החגים. זאת אומרת, הציוויים שקיב... שקיבלנו, המצוות, קיבלנו אותם דרך התורה, דרך הר סיני. אז הייתי אומר שהזכר למעמד הר סיני זה היי חשוב, ולא רואים את זה ככה. התשובה שלי, שרואים שאפילו שאנחנו קיבלנו את הטיווי מהשם שהוא יוציא אותנו מארץ מצרים, יש פסוק שאפילו בהר סיני, שמשה רבנו פגש את השם שם בסנה, בוער ואיננו עוקל, כתוב שם, תעבדו את העלקים בהר הזה. אז כבר שם אנחנו רואים שיש פה תהליך שהתחיל לפני הרבה זמן, עד שהתגענו למעמד הר סיני. אז התשובה הראשונית שלי, שזה דבר אחד, יש פה יציאת מצרים שכולל את השיא שלו בקבלת עשרת דיבות בהר סיני. אבל זה לא נותן תשובה מלאה פה, כי למה צריכים את כל התהליך הזה? למה זה לא יוצא בדבר אחד? אוקיי, יציאת מצרים מזכיר לנו שיש פה הקדמה. כדי לקבל את התורה, תאריך לחזור למה קרה ממצרים. הוצאתי לך מארץ מצרים, תזכור את זה. אוקיי, בסדר, אני יודע, אבל כל פעם שאנחנו מדברים על עשרת דיברות, לזכור את זה עוד פעם? כן. כי אנחנו לא דת של יחידים. אם זה כן, אז בואו נאמר את כל מה שאני צריך לעשות, כמקיים את הדת הזה, כיחיד. אנחנו עם עם ברית, לא דת של יחידים עם ציוויים. יש לנו סיפור. הדיברות מתחילים עם סיפור. אנוכי ה' אלוקיך, שהוצאתי איתך מארץ מצרים. אל תשכח את הסיפור הזה. זה התחלת הדיברות. אבן עזרא אומר, זה לא יכול להיות מצווה, זה רק מאמר. הוא מזכיר אותנו, אבל... זה בלתי נפרד מהדיברות, כי אנחנו צריכים לקבל את עשרת הדיברות כקיום של הברית הזה שמתחיל עם הסיפור והקשר, קשר האינטימי שיש לנו, שמישהו הציל אותנו ממצרים שלנו, מהכאב הזה, מהכור היתוך הזה. הוא שהציל אותנו, הוא שנותן לנו את הדרך של קיום הברית הזה. הרב אה, שלום. הוא הוציא אותנו משם, אבל הוא גם הכניס אותנו לשם. ולא רק אז, עם ישראל במהלך הדורות נכנס להרבה כורי היתוך כאלה, שיסרו אותנו בלי סוף. גלות ראשונה שזה מצרים, גלות שנייה, בבל, גלות שלישית, אדום. אנחנו הרבה מאוד שנים נמצאים בכורי היתוך. ובאמת נשאלת השאלה, אנוכי אשר לוקחת, שהוציאה ממצרים, אבל למה הכנסת אותנו לשם? אני ניגש לשאלה הזאת עם הרבה... צניעות, הרבה uh, כובד ראש. אי אפשר להיכנס לשאלה הזאת, במיוחד בדור אחרי השואה, לתת תשובה לזה. מה יש לנו? כשהשם אומר לנו, הוא איתנו. אני זה שהוצאתי אתכם מארץ מצרים, אני גם אהיה איתכם בגלות הזאת, בשואה חס וחלילה. באיזשהו מצב נוראי, אני עדיין שם. ואתה יכול לפנות אליי, אתה יכול לסמוך עליי שאנחנו נעבור גם את זה. אבל הוא גם נותן לנו, כמו שהתחלנו במאמר ארץ סיני, למה הוא התחיל את זה? כמו שאנחנו יודעים, אנוכי ה' לוקחו שתתחיל ממצרים, בית עבדים, תהיה כמוני. גם תיקח אחריות להוציא את מי שנמצא במצרים שלו. אני פגשתי עם בן אדם, עם רב אחד השבוע, שכל החיים שלו מסורים להוציא בני אדם מהמצרים שלו. הם מארחים הומלסים בבית שלהם, הם מארחים 150 איש בסעודות שבת בבית שלהם. איך עושים דברים כאלה? הוא אז אמר לי, יש לי את הנקודה הזאת בתוכי. אני רואה את עצמי כמו שהשם הוציא אותנו מארץ מצרים, אני גם... אחראי לקחת כל בן אדם שאני רואה במצרים כאלה, במצוקה כזאת, להוציא אותו, לעזור לו לצאת מהמצרים שלו, מה שאני יכול. הוא בן אדם גדול, בן אדם עם לב, שממלא את כל הבית שלו, מרגישים את זה בכל פינה בבית שלו, עם ילדים שלו, עם נכדים שלו. הם קיבלו את זה כי הוא בנה בית של חסד, בית של יציאת מצרים, של בני אדם שהם לא מכירים. ועל ידי זה הוא מוציא, כמו שכתוב, השם הוציא אותנו מבית עבדים, ממצרים, מבית עבדים, והוא בונה בית של חירות, בית של, של אהבה, של חסן, שזה ההפך של בית עבדים. הלוואי, הלוואי והיינו יכולים ככה לחקות את הקדוש ברוך הוא ולהיות בדרגה של האיש הזה שדיברת עליו. אז האם יש... איזושהי תוכנית שתעזור לנו להפוך להיות אנשים כאלה? אנשים כאלה שיודעים לחכות את זה שהקדוש ברוך הוא מוציא אותנו ממצרים? לקחת עם שיודעים לעבוד, כנראה. והם יוצאים ככה ממצרים, איך הופכים אותם מעם של עבדים לעם של אנשי הר סיני? שאלה עמוקה, שאלה לא פשוטה. אבל אני רק אשתף את משהו שאני מנסה לעשות כל ליל הסדר. אנחנו מתחילים עם כוס. קידוש, ואומרים על זה הפסוק הראשון של ארבע לשונות גאולה. והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים. אז אנחנו רואים פה שלב ראשון של uh, חירות, של גאולה. הבן אדם שהוא ממש בתוך כאב, כמו שאני רואה פה עם הבת רודה שלי כל יום, היא ממש בתוך כאבים, אז... קשה למצוא את הדרך לדבר על דברים אחרי זה. צריכים קודם כל לסדר את העול של הסבלות מצרים שיש לה ושיש לכל אחד ואחד במצב כזה. בן אדם יש לו עול פרנסה, הוא חולה, כל מיני דברים פיזיים שהוא נמצא בתוכם. מאוד קשה לדבר על חירות. צריכים קודם כל לטפל בעול הפיזי, בכאב הפיזי שלו. כל אחד ואחד. שלא מרגיש טוב, בואו נצא ללמוד תורה. קודם כל, בוא ניתן לי כוס תה. תן לי משהו שאני יכול לחזור לעצמי, שאני לא סובל. בן אדם שהוא בתוך סבל, הוא לא יכול לחשוב, לעשות שום דבר עד שהוא מטפל בסבל הזה, איכשהו. זה מה שגם כתוב, שלא שמעו אל משה מקוצר רוח, מעבודה קשה. כשאתה ממש סובל, אתה בעבדות קשה, אתה פשוט לא יכול לשמוע. משה יכול לבוא עם ארבע שלוש שנות של גאולה, חמש שש שנות, אני עוד אוציא אתכם מפה, אני אביא אתכם לארץ ישראל. אני בקושי יכול לחשוב על מה אני אוכל היום בערב, ואתה מדבר איתי על ארץ ישראל. אז זה שלב הראשון באמת. מה השלב השני? השלב השני, אפשר לקרוא לזה שלב נפשי, שבן אדם שהוא יוצא פיזי לחירות, לעצמאות נגיד, שאיזושהי... מצב שלא תלוי פיזי בבן אדם, אבל הוא, הוא נושא את העבדות הזו בתוך הראש שלו. כי הוא, הוא מחפש מישהו שיגידו לו מה לעשות, הוא תמיד אה, במצב רוח שאני אה, אני לא עצמאי. הרושם הזה של כל השנים של עבדות שנמצא בתוכו עדיין במוח שלו. הוא עדיין מסתכל על העולם מהפרספקטיביה הזאת. הוא מסתכל על העולם כעבד. הוא לא מצליח את בן חורין. כעבד, אני, אני עדיין מחפש מישהו שיגיד לי מה לעשות. זה איזושהי פגישה לחיים בנפש שלי, אני עדיין במצב של עבדות. אז זה השלב השני. והצרתי אתכם מעבודתם. זה קשר כבר בונה עם השם שנתן לי הצלה מהמצב הזה. וואו, אפילו לא ידעתי שיצאתי מזה. Oh, השם מזכיר לי. הצרתי אתכם מעבודתם. אתה לא שם. תרגיש שאתה איתי, זה התחלת הקשר, שהוא הוא, הוא בונה על מה שהוא לקח אותנו מהסבלות מצרים, בונה על זה, יש לך קשר איתי, לא עם הבעלים של מצרים. הצלתי אתכם כבר. הזכרת את התחלת הקשר, זה נראה לי כבר שאנחנו מתחברים כאן לדיבר נוסף. עכשיו אנחנו מדברים על, על הלשון השנייה, והצלתי אתכם, אבו אדם, אני, זה אני, זה לא מישהו אחר, זה לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. בדיוק. הדיבר השני מדבר לעניין של אין עוד מלבדו, לפרד מהעבדות למישהו אחר, לכוחות חיצוניים, מהשעבוד הזה שיש לנו, ולומר, לא, לא, אני לא שם. זה לא אומר שאין לי עוד שלבים לבנות על זה. אבל אנוכי השם, אה, לקחת אותי מכל הסבל הזה, עכשיו אתה נותן לי גם אפשרות להיפרד מהמצב הנפשי שלי, שאני מרגיש שאני עדיין עבד בתוכי. לא, לא, לא. אפשר להיפרד מזה. לא יהיה לכם עוד חיים, על פניי. אני פה, לא צריכים עוד אלוהים אחרים. תיפרד מזה. אז מעניין, הלשון השלישית קשורה לדיבר השלישי? כן, בדיוק. וגאלתי אתכם בזרוע נטויה ובשבטים גדולים. והמפרשים מקשרים את זה לקריעת ים סוף. עזבנו את המצרים, לא, הם באים אחרינו, וואו. לקחנו אותנו למות במדבר, עכשיו זה מתבטא לא רק בנפש, אלא גם ברגש, שמבטאים את עצמם. וואו, מה קורה עכשיו, משה? מה אנחנו עושים? אה, הם יהרגו אותנו. אתה לקחת אותנו למות במדבר, מה קורה פה? והשם... אומר למשה, אה oh, הנה, הגענו לזה, עכשיו אני אראה לכם מה צריך לעשות ואיך לצאת מזה. אבל אפילו עם כל החוויה הזאת, שעברנו את הים, החוויה הזאת היה איזשהי שלב, חז"ל אומרים, שאנחנו ראינו איזו משמעות של כל התהליך הזה. ראינו את ההשגחה של השם, שעכשיו האויבים שלנו, לא רק שעזבנו אותם, הם מתים לפנינו לסלק את הרוע. יש דין ויש דיין, יש משפט, יש טוב. אני יכול להרגיש את זה, ואני רואה שיש פה אלוקים ששומר על המצב, שהוא באמת מבין את כל הפרטים פה. אפילו מה שעברתי, יש איזושהי הבנה, משמעות, שאני קיבלתי מזה, ואני יכול לראות בעצמי, ולהרגיש בעצמי, שהכל טוב, בסדר. אפילו הדברים הרעים ביותר, אפשר לראות את הצדק בזה. ואני מרגיש שלם עם מה שקרה. וזה שלב של גילוי השם, כמו שכתוב, אפילו השפחה שהיה בים ראה את יד השם יותר מהנביאים. איך זה יכול להיות? כי אחרי דברים רעים מאוד, רואים את יד השם, רואים את הקידוש השם בעולם. זה מביא אותנו לדיבר השלישי. לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, קידוש השם. אנחנו נושאים את שם השם עלינו כעם ישראל, ואנחנו מרגישים את הנשיאת עול הזה עם אהבה, שאנחנו, יש לנו את הזכות והזדמנות להיות עם השם. זה נותן לנו הרגשה שאפילו הדברים הרעים ביותר, אנחנו יכולים... לקחת על עצמנו את הקידוש השם הזה, ואנחנו עושים את זה עם כבוד, עם זכות, ועם הרגשה שיש משמעות אפילו לדברים הנוראים והדברים הקשים ביותר בהיסטוריה. ואז מגיעה הלשון הרביעית, שהיא כבר בוודאי מעמד הר סיני. ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוהים, והידתם כי אני אדוני אלוהיכם, המוציא אתכם מתחת סבלות מצרים. מתי אנחנו יודעים את זה? מתי קדוש ברוך הוא בוחר בנו בעם? זה בהר סיני. כן, המילה, ולקחתי לכם לי לעם, זה באמת עניין של הברית. הברית שלנו, עם השם, לתקן את העולם. והברית של סיני, נוסף לזה שזה קרה בשבת, אבל שבת הוא השיא של החזון שלנו. יום שכולו שבת, הוא כלול בתוך כל שבת. כי אנחנו חיים בתוך עולם שהברית הזאת קיימת, מרגישים את הקשר האינטימי עם השם על ידי שבת. השלב הרביעי הוא שלב הרוחניות, זאת אומרת, החירות רוחנית, והשבת הוא המפתח לחירות רוחנית של עם ישראל. כל שבת ושבת נותן לנו את הכוח. ואת החזון, מה זה נקרא בני חורין? לקיים את הברית בפועל, בעולם הזה, על ידי הקשר הזה עם השם. כל זה בא מהשבת. יפה מאוד. הלשון החמישית, אז אנחנו ברוך השם זכינו לה, אבל uh, כשתקנו את ההגדה, עוד לא זכו לה. ולכן היא תמיד נשמרה בתור כושל אליהו הנביא, שלעתיד לבוא ייגל אותנו. והנה אנחנו נמצאים כאן בארץ ישראל, וזוכים שיש עוד לשון. והבאתי אתכם אל הארץ, אשר נשאתי את ידי לתת אותה לאברהם, ליצחק וליעקב, ונתתי אותה לכם, מורשה אני השם. אנחנו דיברנו לא מזמן על הנושא של כיבוד הורים שמקושר לחיבור לארץ, אבל מה באמת השלב החמישי מוסיף לנו בתהליך היציאה שלנו לחירות? השלב החמישי הוא השלב של חירות לאומית. אנחנו בונים פה ממלכת כהנים וכוי קדוש, אנחנו קיבלנו משימה. בהר סיני, כדי שנקיים את זה בארצנו. והכוח הזה של לאום, של עם, זה לא בא לביטוי אל ידי חזרה לארץ. אפילו שאנחנו, ברוך השם, המשכנו את הקשר על ידי כל התפילות וכל השאיפות שהיה לנו אלפיים שנה לחזור לארץ, לא היינו חוזרים. מה שאני רוצה להקדיש פה, שהרגע שאנחנו נכנסים לארץ, זה מאתגר אותנו לבנות חברה. שבנויה על היסודות של חירות. זה, זה לא סתם יחידים, וזה לא רק משפחות, אלא מדינה שצריכים לבנות את כל המדיניות שלה, כל הבנייה שלה, על ידי היסודות האלה, כדי שהאנשים בתוכו, משמע אנחנו, <laughs> <laughs> כדי לקיים את עשרת הדיבות וכל התורה, אנחנו רוצים לעשות את זה, ועכשיו זה אתגר די כבד. מעניין שכשאנחנו מחברים את ארץ ישראל לכיבוד הורים, זה מחדד אה, נקודה מאוד חשובה. שכשאנחנו חוזרים לארץ, אז אנחנו עלולים לשכוח את הארבע לשונות הראשונים. כי כבר הגענו, אנחנו פה. וכשהתורה מחברת, אה, והבאתי אתכם אל הארץ לכבד את אביך ואת אמך, היא מזכירה לך, יש הורים לפניך, יש דורות קודמים. לא סתם הגיעת לרגע הזה שאתה כבר כאן, ואתה יכול לעשות מה שאתה רוצה בארץ שלך. יש פה שליחות ארוכה שהתחילה עוד ב-והוצאתי, עברה ל-והצלתי, וגאלתי, ולקחתי, ובשם כל הארבע לשונות האלה הגעת לארץ. אסור לך לשכוח מאיפה באת. זה מאוד חזק מה שאתה אומר, גם מעמיק את התשובה שלנו לשאלה הראשונה. זה שאנחנו מזכירים שזה סיפור, אנחנו בתוך סיפור ארוך של עם ישראל. ואנחנו התחלנו בברית של אברהם אבינו, ואנחנו מזכירים את זה בליל הסדר. ואנחנו מגיעים בסוף הסדר לדבר על החזון של ימות המשיח עם אליהו הנביא והכל. אבל הסיפור הזה, אנחנו החוליה שבלתי נפרדת מכל הסיפור הזה. אנחנו צריכים לקחת על עצמנו לעשות את שלנו כדי לבנות את הקשר בין הסיפור בעבר ובין הסיפור בעתיד. הגשתי את זה פעם שהייתי בלוויה של חייל משכונה שלנו, יהודי מאתיופיה, שהוא נהרג בצוק איתן, והלכתי ללוויה שלו. אחות שלו סיפרה לא רק על החיים שלו, היא סיפרה קודם כל על ההיסטוריה של המשפחה, שהם הגיעו תוך כאב, תוך סבלות מצרים, מאתיופיה. שבדרך חלק מהמשפחה לא הצליחו לסיים את המסע. הרגשתי בתוך המילים שלה, שהיא מספרת את ההגדה שלנו, של פסח. אנחנו ממשיכים את הברית שלנו מיציאת מצרים, עד הר סיני, עד חזרה לארץ, עד בעזרת השם ימות המשיח, והיא דיברה על זה כדבר פשוט. אנחנו צריכים לקחת את זה לליבנו, להמשיך. לקיים את תפקידנו כעם ישראל, שאנחנו כל כך מודים לשם שהגענו עד עכשיו, ובעזרת השם, הדרך, לא רק עשרת הדיבות, אבל הסיפור, איך קיבלנו את עשרת הדיבות, שזה דגש של הדיבר הראשון, נוכל לקיים את ביתנו. אמן ואמן. אז בזה סיימנו את הפודקאסט הראשון שלנו לקראת חג הפסח. בשבוע הבא אנחנו גם נתעסק בסוגיה מאוד מאוד מעניינת. שמחברת לנו את בריאת העולם, מכות מצרים ועשרת הדיברות. מפתיע. אז שבוע הבא לא לשכוח גם להקשיב לנו. שבת שלום וחג שמח, הרב שלום שוורץ. חג שמח לכל עם ישראל ויקיר ישר כוח.